זהו, אני הולכת לתת לתנבוט הזה בראש. איזה נמלה כלביים היא עשתה לי. איפה את חטפה? אני אראה לך מה זה. שלום לכולם, כאן ריקו. שמעתי יש בחורות יפות בטבע לשטוף את העיניים, אתה יודע? ברה חלאס כבר ריקו, אכלת את המוח. אתה סכנאי סתום. אני רק אקח פה חתיכת פסטרמה ואני אעפה. בסדר, יאללה. רק אקח פה חתיכת פסטרמה ואני אעפה. בסדר, יאללה. איי, איזה בוקר טוב, תפסתי פה. שקט, אני ארוג אותך ברכות. אני אביא אותך למלכת הנמלים האדומות שלי, תהיה מבסוטה. היא תקדם אותי, אני אהיה סגנית שלה. איזה כיף, אל תזוז. שלום, כאן אריק, הרחתי ריח של צ'וצ'ך לטרית. אוי, מה זה ביצ'ו מצלמת? ביצ'ו, אתה יודע, אני לא מצלמות. ביצ'ו, אתה יודע, זה מביך אותי, אני לא אוהב את זה. ביצ'ו, אמרתי, מזיז מצלמה שלך עכשיו, אוכל פרצוף שלך, אוכל פנים שלך, עושה לך אוסקום. JBL אקסטרים. וואלה, שיחקת אותה עם ה-JBL, תביא כיף. סתם, עזוב, לא בא לי, אני מחוק, איזה שמש. מי זאת, ציפי? כן, זה ציפי. בואי, תראי איזה זבוב מצאתי, איזה אלופה אני. תראי איזה זבוב יפה, איזה... אוי, מי זאת, חטפה, לא! מה זה הילד הזה שמצלם פה חיות בלי בושה? וואו, לא יצלם אותי. וואו, יעלה אותי לפייסבוק. וואו, אני מפוגש במשטרה גם. וואו, בוא נלחם פה, מה... לוקח שום דבר. חטפה, עשית זבוב, חטפה, זה הזבוב שלי, אני מצאתי אותו, אני הרגתי אותו ואני אביא אותו למלכה. חטפה, יא בת אלף נמלים, אני שונאת אותך. עזבי את הזבוב, ציפי, תחזיקי חזק, ציפי, תחזיקי, חטפה, אני שונאת אותך, כמה אני שונאת אותך, יא בת אלף. בואי, אני אלך הביתה. הכל בשביל המלכה. זהו, אני הולכת לתת לתנבוט הזה בראש. איזה נמלה כלביים היא עשתה לי. איפה את חטפה? אני אראה לך מה זה. נו מה, עוד פעם הילד הזה משגע לי את המוח, אי אפשר לראות את הנוף פה, נו מה? מצאתי אותה, חטפה! תראו מה היא מחזיקה ביד. איזה מטורפת החטפה הזאת, מה אני אעשה? טוב. תראי זה לאיפה הבאתי לחטפה. אני אשים לך בחדר, טוב? JBL אקסטרים, הכי טוב שיש. יש לי קורונה. זה על זה שתובבת אותי ואת החברים שלי. שלום לכולם ושתודה שצפיתם.